שלום לכולם, אני רוצה לספר איך פשוט להכין ברווז בתנור. אנחנו לוקחים ברווז, שוטפים, מנקים מניצות, שורפים מה שנשאר. אם קניתם ברווז בחצי חינם הוא כבר מספיק מלוח. צריך להוסיף רק תבלינים. אני משתמש בכמון וזרי כוסברה. אחרי זה מלמעלה שמים עוד דף אחד של נייר כסף ועוטפים את הברווז בצורה כזאת שאחר כך יהיה לנו קל להוריד את הדף הזה. מכניסים לתנור, מפעילים אותו למעלה ולמטה, בלי מאווררים, בלי שום דבר, 180 מעלות לשעתיים. אחרי שעברו שעתיים, מורידים את החתיכה של נייר כסף מלמעלה. וממשיכים לעוד 40 דקות באותה טמפרטורה. זה הכל, הברווז מוכן. מאוד רך וטעים. וגם השומן שלו מאוד טעים, אני לא זורק אותו. משתמש בכל מיני טיגונים. תטעמו ושיהיה לכם בתיאבון.